שלום, תראו מה יצא. שוקו מריר מיוטבתה. אז קניתי את הבקבוק הקטן. אז פעם הם הוציאו כבר שוקו ספלנדיד מריר, שהוא דווקא היה מאוד טעים ואני לא אוהבת מריר, ועכשיו הוציאו שוקו מריר. יש לנו כאן משקה חלב עם שוקולד מריר מעולה, ומי שרוצה לקרוא כאן, ופה זהו. אז בוא נפתח וניתם. כן, ריח מריר. שקשי קצת. ניתם אותו. טוב, טעמתי. אז יש טעם ממש חזק של שוקולד מריר. ממש מריר, אבל ממש. הספלנדיד היה פחות מריר מזה. והספלנדיד גם היה טעם יותר כבד. פה ממש מרגישים שזה שוקולד מריר. אני בכלל לא אוהבת שוקולד מריר, אבל האמת שבמשקה זה פחות נורא משוקולד מריר עצמו. מי שאוהב שוקולד מריר ממש אוהב את השוקו הזה, פשוט ממש טעם של שוקולד מריר. וואו, כמה שוקולד מריר אמרתי, אבל באמת מריר, לדעתי הצליח להם. אני לדעתי פשוט אשתה את זה, אם אוסיף לזה חלב, אז זה קצת יאזן לי את הטעם, אבל באמת מי שאוהב מריר ממש אוהב את זה. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. Bye!